אהלן, אני יוני מפאנקי, ואני אציג היום את מקלדת השליטה ההיברידית, הפלר של ארטוריה, שמשלבת מקלדת שליטה ותוכנת סינתסייזר עם חבילה ענקית של 1,000 סאונדים מכל הפלאגינים של ארטוריה. אז הפלר, כמו שאתם רואים, בנויה באיכות גבוהה והיא נראית ומרגישה ממש כמו סינתסייזר אמיתי. השלטים והקלידים במקלדת גם נבחרו בקפידה, עם מארז אלומיניום וגימורי עץ, והיא שוקדת בערך פי 3 ממקלדת שליטה רגילה. אז גם מבחינת חיבורים, הפלר מעל הסטנדרט למקלדת 2 אוקטבות. אם נהפוך את המקלדת, נראה את כניסת פדל הסוסטיין, יציאת מידי, חיבור USB, חיבור לאדפטור אופציונלי, וכפתור הדלקה וכיבוי של המקלדת. הקלידים מרגישים ממש טוב, עם מנגנון סמי-ווייטד איכותי ועם רגישות טובה לוולוסיטי, מה שנותן פיל של סינתסייזר אמיתי. מבחינת שלטים, הפלר מכילה ג'ויסטיק שמיועד לשליטה על הפיץ' והמודוליישן, אבל הג'ויסטיק גם יתאים לכל זוג פרמטרים של מידי בכל תוכנה. יש 5 נובים אינסופיים שמרגישים באיכות גבוהה, ונותנים תחושה של כלי נגינה אמיתי, ועוד 4 כפתורים לשמירה של צלילי משתמש. אז בסך הכל החבילה של הדפלר משתלמת ביחס למקלדות אחרות בתחום. היא גם מקלדת שליטה לכל תוכנה שמעוצבת היטב ובאיכות גבוהה, וגם סינתסייזר היברידי עם 1,000 סאונדים מהסינתסייזרים המצוינים של ארטוריה. המינימוג V, המוג מודולר V, ARP 2600V, פרופט V, פרופט VS, CL80V והיופיטר 8V. אז מבחינת התפעול של הסינתסייזר זה מאוד נוח שהמקלדת והתוכנה נראות בדיוק אותו דבר. מאוד קל לבחור צליל ולערוך אותו ואז לשמור אותו. הפרמטרים של הסאונד נשלטים על ידי הנובים והם כוללים שליטה על הפילטר, שליטה על מעטפת ההגברה ואפקטים מובנים כמו קורוס ודיליי. אחרי ההתקנה פשוט מחברים את המקלדת והיא מזוהה אוטומטית. כל השלטים מנותבים מראש לפרמטרים בתוכנה. גם את הצלילים אפשר לבחור ישירות מהמקלדת. ברשימת הצלילים יש קטגוריות לבחירה כמו דגם הסינתסייזר וסוג הצליל שמצמצמות את הרשימה לקטגוריות. למשל, נניח שאני רוצה בס. אני מסובב את הנוב הראשי ובוחר בקטגוריות הבאסים, ובוחר בס שנשמע לי טוב. עכשיו אני יכול לערוך אותו עם הנובים ולהוסיף אפקטים. אם מצאתי סאונד שאני אוהב, אני לוחץ שיפט ועל אחד מהכפתורים במקלדת. עכשיו הסאונד נבחר ואני יכול לגשת אליו במהירות. התוכנה של הפלר גם עובדת במצב סטנדלון ללא צורך בתוכנה נוספת וגם כפלאגין בכל סיקוונסר, גם ב-PC וגם במק. אז לסיכום, חבילת הפלר של ארטוריה בהחלט נותנת את התמורה הגבוהה ביותר לכסף שלכם. היא גם מציעה מקלדת שליטה באיכות גבוהה וגם סינתסייזר היברידי פשוט להפעלה שפשוט נשמע מצוין. תודה ולהתראות.